במשנה בן סירא, זה משנה בן סירא, זה ספר שיש שם משנים גדולים ביותר, של חוכמה גדולה. כתוב במשנה בן סירא, משל ונמשל שיש בו מוסר גדול. שלמה העורב, כתוב במשנה בן סירא, שלמה העורב הולך וקופץ ולא הולך הליכה רגילה. אם נסתכל על הליכה של העורב, זה לא הליכה של חיה רגילה של עוף, אלא העורב מקפץ והליכה שלו זה קפיצה ולא הליכה רגילה. למה הליכה של העורב זה קפיצות ולא הליכה רגילה? אומר משנה בן סירא כך, שפעם אחת ראה העורב את היונה, שהיונה הולכת יפה, שהליכה של היונה הליכה יפה. אמר העורב, אני רוצה ללכת כמו היונה, בצורה יפה, בצורה מכובדת, בצורה טובה, אני רוצה ללכת כמו היונה. התחיל העורב ללכת כמו היונה. שבוע, שבועיים, שלוש שבועות, אחרי שלוש שבועות כאב לעורב הגב. הוא ניסה לחזור ללכת כמו הליכה שהוא היה הולך במשך שנים, הוא לא יכל, הוא שכח. בסוף מה קרה? לא יכל ללכת כמו היונה כי זה כואב לו הגב. והליכה כמו שהוא היה רגיל ללכת, לא יכל ללכת משום שהוא שכח. מאז העורב קופץ ולא הולך הליכה רגילה. ככה גם אדם. אם אדם מנסה לחכות את זה, ומנסה להיות כמו זה, ומסתכל על זה, ורוצה להיות כמו זה, בסוף הוא לא זה ולא הוא. הוא מאבד את כל העולמות. אבל ברגע שאדם יושב ועושה חשבון נפש, וזה לא ברגע אחד, עכשיו חשבתי אז הכל טוב, עוד שתי דקות שוכחים את הכל, אלא אדם מרכז את החיים שלו ותופס את החיים שלו ברצינות בידיים. אדם צריך להחזיק את החיים שלו ברצינות בידיים, לא לנסות לחכות מישהו שמצליח, לא לנסות לחכות מישהו שהצליח, לא לנסות לחכות מישהו שהוא ראה אותו בקטנות והוא השאיר עליו רושם והוא כל החיים חי על הרושם של אותו אדם, אלא כל אדם צריך להיות מה שהוא, מי שהוא ולהיות איך שהוא. ולא רק להסתכל על אחרים ולתמיד לחפש את השם באחר, אלא תסתכל על עצמך.